אני נורית, יועצת התזונה של הילס, ורציתי לדבר איתכם היום על נושא קצת כבד, עודף משקל בכלבים וחתולים. יש כמה סיבות נפוצות לעודף משקל. הפרזה בחטיפים, חישוב לא נכון של המנה היומית, תוספת של אוכל ביתי, חוסר בפעילות גופנית, יש גזעים עם נטייה גנטית לעודף משקל, ובחירה במזון שלא תואם את שלב החיים של הכלב או החתול. אם הוא בוגר או מבוגר, צעיר. עודף משקל בכלבים וחתולים יכול להעלות את הסכנה למחלות שונות, סכרת, מחלות עור, בעיות מפרקים, בעיות במערכת הנשימה, במערכת השתן. כדי שהמזון יהיה יעיל ונצליח להשיג את המטרה, כדאי לבחור במוצר המתאים. יש מזונות להפחתת משקל, יש מזונות לבקרה על משקל. מזון לבקרת משקל יתאפיין ברמות יותר גבוהות של סיבים, שעוזרים מאוד בתחושה של סובה. ערך השומן יהיה קצת יותר נמוך, כדי שהמזון יהיה דל קלוריות. המזון הייעודי של הילס להפחתת משקל יעזור לנו גם בתהליך עצמו, לירידה, ואחר כך גם לשמור על המשקל התקין. כדאי מאוד לחשב את המנה היומית בצורה מבוקרת, לא להתבסס רק על כוס מדידה. כדאי להגיע עם בעל החיים למרפאה לשקילות תקופתיות, נאמר אחת לחודש. המחקרים של הילס מראים שכלבים רעבים הם גם בריאים יותר וגם שמחים יותר. אז אני כאן כדי לעזור לכם לבחור במוצר המתאים וללוות אתכם בתהליך. תשמרו איתי על קשר.